נו, עכשיו פרשת ראה, מוכן נותן לפניכם, היום, ברכה וכללה, את הברכה, אשר תשמעו, הם צבות השם אלוקיכם, אשר נוכי מצווה אתכם היום, והכללה, אם לא תשמעו על מצוות השם אלוקיכם, סרתם מן הדרך אשר נוכי מצווה, אתכם היום. אז מה רואים פה? שמעשה הברכה והכללה זה רק תוצאות. אם נזכה ללכת בדרך הנכונה, אז מלא יש את הברכה. בהפך, ההפך. זאת אומרת, זה הכל שנבח. הוא לא מתערב לאף אחד בבחירה. נתן לנו דרך, נשמע לו בדרך, מצוין. לא שומעים. לכן זה לא, לא בדיוק, זה לא נקרא עונש, זה פשוט עונש, פושו אדם, טוב, עשה משהו, ועכשיו ינשו אותו. לא, זה אוטומטי אותו. אחרי בדרך נכונה, אז אדם חי, שמח, בורח, הפוך, הפוך. זה למעשה הניסיון של הבן אדם. עיקר הדבר שהוא, מה שנקרא, הקובע לבן אדם, באמת, לפה ולפה, זה העניין הזה של השמחה בעצבות, הפוך מזה. עיקר המניחה הכי גדולה שיש לאדם, ששבאמת יעשה את צון השם, ויעבוד את השם באהבה, בשמחה, בעיקר המאה זה העצבות. עיקר המאה. תמיד אני אומר שלמעשה היצר תמיד הוא מפסיד. מה שהוא יעשה הוא מפסיד. גם אם מחטיא את הבן אדם הוא מפסיד, למה? כי הבן אדם יעשה תשובה בסוף. בן אדם... יהודי שהולך בדרך השם, תמיד יעשה תשובה. ואפילו יש הרבה עוד, עוד מתשובה יש הרבה הזדמנויות שמכנים עד האמונות שלו. לא מי הזמן, הולך לברית, נכנס לחופתו, הרבה הזמן. לכן יצר תמיד מפסיד. הרב היחידי שיש לו, שמצליח, ממש לא, לגרום הבנם שיהיה בעצמו. זה הרב היחידי. למה זה רב? כי כשאדם הוא בעצמות, אז הוא לא מתפקד. ואז זה הרבע שלו, שבן אדם לא מתפקד לאיזשהו זמן שהוא עצוב. שעה, שעתיים, יום, יומיים. זה הרבע היחידי שיש לה עשרה. ופה באמת הייתי בקוטי הלכות, כותב, הוא חוזר על זה כל כך הרבה, עיקר ממש, עיקר היצרה, עיקר ההתגברות, זה רק העניין הזה של העצבות. רק זה. חוזר זה ממש כל כך, עוד דף, עוד דף. ממש. הנה כותב פה, כי ממש, מאחר שהגלות מתגבר כל כך, שעיקרו, עיקר הגלות, הוא יגון בעצבות. הנת, יגון בלבבי יומם, אבל כי אני מבקש, העיר העיניי, והנה ישן המוות, ששדבח יאיר עיניו, ויוכל, שיוכל לשמח את נפשו. שלא ישן המוות, את דוד המלך, מביא עליו את דוד המלך, אפילו דוד המלך, היו לו מלחמה עם העניין של העצבות הזאת. אפילו דוד המלך, וביקש מהשם לשמח אותי, אפילו דוד המלך. ודאי שיש הרבה אנשים שעצבות להם, זה בניין הממון, בפרנסה, בעשירות, פינת בית צבון תוכלנה, שאפילו מי שיש לו ממון ועשירות,
הרבה, עשה לו בכל פעם יותר ודואג יותר מן העניים. ואפילו יש עשיר שיש לו דאגות הרבה יותר גדולות אפילו מן העניים. מבחינת מרבה נכסים, מרבה דאגה. מבחינת ולא נדע, שכתוב על, שם על הפרות שלה בחלום, לא נודע כי באו אל קרבנה. אז מה צריכים? באמת צריכים את העצות, איך להתגבר בשמחה, את העצות. כי עיקר השמחה, על זה שיש אהבה ושלום, ודאי שיש אהבה ושלום, אז זה ודאי שיש שמחה, שאדם יש לו, ודאי שחב שלום, הפוך מזה, הפוך מזה. באמת, חשבתי על זה, שאדם אחרי 120 שנה, כשבואו שאל אותו, בן אדם שאל אותו, מה עשית בשבילי? מה עשית בשבילי? בן אדם יגיד, מה זאת אומרת? אמרתי תורה כל היום. הוא יגיד לו, כשנבח יגיד לו, זה עשית בשבילך. אני, מה ש... הייתי עושה סיבוק גופים, תעניות. גם זה עשית בשבילך. מה שבן אדם יגיד, אישה תגיד, אני אמרתי כל יום, כל ספר תהילים, זה גם מה עשית בשבילך. מה עשית? מה עשית בשבילי? מה עשית? מה איזה דבר עשית בשבילי? מה שדם יגיד, יגיד לו, כשבור, עשית בשבילי. זה בשבילך עשית, מה עשית בשבילי? טוב, כשבור ישאל אותו, אתה יודע כמה, היום היה אצלי אבא, שהבנים שלו, שני הבנים שלו, זה... תרחקו מהדרך השם. אי אפשר לספור ולמדוד את השעה של הבן אדם. אי אפשר. אין. אז אמרתי לעצמי, כשמור יגיד לך, אתה יודע כמה, איזה צער יש לי מזה שהבנים שלי חוקים ממני? איזה צער יש לי, אתה יודע? אתה יודע? לא. אז מה עשית בשבילי? הלכת להחזיר אותם בתשובה? תגיד לה, כשבור, מה שם? אני לא יודע. לא יודע לדבר. מה? לא יודע איך מחזירים בתשובה. טוב. טוב, הלכת להפיץ ספחות, ספרים, חברות. כשבור, אני ביישן, אני מתבייש. אז כשבור ישאל אותו, התפללת שהבנים שלי יחזרו בתשובה? שזה מה שזכינו לכתוב את החוברת. אהבת ישראל במסירות נפש, יש חוברת קוראים לה אהבת ישראל במסירות נפש, שפה כתבתי והסברתי שכל אחד ואחת קבלו עצמם כל יום, להתפלל על עם ישראל שיחזרו בתשובה, כל יום. בקש בקש ברוך הוא שם תחזיר כל עם ישראל בתשובה שלמה, בפרט על העוון של ואם לא שנאת חינם, בכל ההבונות שבין אדם וחברו, בפרט על מצוות אהבת ישראל. הרבה, צריך לדבר על מצוות על הכל כמובן. בפרט הנקודה הזאת. כל הזמן לדעת, שהשם ברוך הרי אוהב אותנו. גם בשחרית אומרים אהבת עולם אהבתנו, הרבית אומרים הבאת בצסייל המחא אהבת. יש, חזל לימדו אותנו, שכל בן אדם צריך להיות כמו הקדוש ברוך הוא. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. מה הוא אוהב? הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, נכון? אנחנו אומרים את זה פעמיים ביום. אף אתה צריך לאהוב את עם ישראל. גם אתה צריך לאהוב את כל עם ישראל. עכשיו, אני רוצה להבין שהאהבה שאוהבים את עם ישראל זה הדבר הכי חשוב. הדבר הכי חשוב בעולם. כי אהבת ישראל צריך להיות לאדם
הבנה שזה הדבר הכי חשוב, הכי חשוב בעולם, הכי חשוב, הכי ראשון. כי רק כשאדם מתחיל להיות לו אהבת ישראל, רק אז ורק אך ורק אז, אז באמת הכל מאיר לו, הכל מאיר לו, הכל, הכל פתוח לו. מי שאין לו אהבת ישראל, הוא מצא בחושך גדול, חושך גדול, כי הוא כל הזמן סביב עצמו, בשביל, עושה בשביל עצמו, חושב על עצמו, דואג לעצמו, בקיצור, סביב עצמו, סביב עצמו. השנבח אומר לבן אדם, מה עשית בשבילי? חתם של סופר, כותב, ידוע שחזל אומרים ששואלים את הבן אדם שלוש שאלות. כן? כן? אז, אז הוא אומר ששואלים אותו שאלה רביעית. מה השאלה רביעית שואלים אותו? מה עשית בשביל הבנים שלי? ודאי זה, זה אין לו להגיד מה עשיתם של הבנים שלי, מה עשיתם בשבילי. זה אין לו. שהם פשוט, אני צריך איזה משהו להבין, פשוט הנקודה הזאת, ששהם יגיד לך מה עשיתי בשבילי, בשבילי. אתה אוהב אותי? מה עשית בשבילי? אהבת את השם כל אחד בכל, אתה אוהב אותי? איך אתה אוהב אותי ואתה לא אוהב את הבנים שלי? או שאדם יגיד, לא, אני אוהב אותך, את הבנים שלך, חוץ מאחד. זאת אומרת, חלק אחד מהקדוש ברוך הוא, את זה הוא לא מוכן לאהוב. הרי כל יהודי הוא חלק אלוקי ממולד. אז מה הוא, כמו שאמרנו, מה הוא אוהב את ישראל? גם אתה תהיה אוהב את ישראל. אהבת ישראל זה לא עוד מצווה. זה למעשה הלב של, של התורה, הלב של, של העבודה, הלב של התשובה. אדם לא יכול לקבל את התורה אם אין לו אהבת ישראל בשלימות. לא יכול. כי מה שחזל למדו אותנו, שעד שעם ישראל לא הגיעו לבחינה שלי, כי איש אחד בלב אחד, רק אז קיבלו את התורה. אבל זה רק אז, אלא כל דור ודור, כל אדם ואדם, לא יכול לקבל את התורה, רק אם הוא הגיע לדרגה של איש, איש אחד בלב אחד. הוא כל שכן שלא יכול שהתורה תעבוד דרכו. שדבח, לא, לא ייתן שתעבוד התורה דרך מישהו שאין לו אהבת ישראל. לא, הוא לא ייתן את זה. לא ייתן. אז... אז באמת, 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 זה, כמו שדיברתי כבר, כתבתי ודיברתי, לא יעזור כלום, לא משנה מה נעשה, ילמדו תורה יום ולילה, כמו מצוות, לא יעזור כלום, כל עוד שאין אהבת ישראל בשלימות, כל עוד שעדיין נעשה, לא יעזור כלום, לא משנה מה יעשו, לא, מה, לא משנה מה עשה ישראל יעשו, לא משנה מה שנעשה, לא משנה, לא משנה, יתנו זכות, מה? לא משנה מה שיעשו. כל הזמן שיש עדיין שנאת חינם, לצלנו הרב יש הרבה שנאת חינם, וכל שכן שבכלל, שחוקים מאהבת ישראל, אז לא עזר כלום, זה לא משנה מה שעם ישראל יעשו. כלום לא עשו. לכן העולם בחושך. כל הזמן שבעם ישראל לא מדברים רק מאהבת ישראל, פרושו שהעולם בחושך. רק שהתחילו כל עם ישראל לדבר רק מאהבת ישראל, אז כל אחד ישאל אותי, אבל איך אני יכול להגיע שיהיה לאהבת ישראל? אם תתפלל כל יום, חצי שעה, תענן, נבוא לעולם, תחזיר את כל עם ישראל בתשובה, יאללה, חצי שעה ביום. תאהב את עם ישראל חצי שעה ביום, אתה תקבל אהבת ישראל כזאת, שהכל יהיה פתוח לך.
כן. יעזור. לומדים אצלנו בבוקר בישיבה, לומדים כל יום. חות, לשון, חזרה תפילה בנץ, חות, לא שונה. אז כל פעם אני, אנשים גורמים ללמוד, אני אומר, נו, אבל עם השורש רכוב, לעזור שום לימוד. השורש זה אבת ישראל. שום, בסדר, צריכים ללמוד, הלכות. גם, עדיין צריכים ללמוד הלכות. אבל בשביל שבאמת אדם יזכה שיהיה לו, שמת כבר זהו. מה, ראית אבא שלא יגיע לה, לא ישמור על הבנים שלו, ולא יגיע להם, או אה, לא יגיע לה שלו, ולא אהב. אם תאהב כל יהודי, כמו שאתה אוהב את הבן שלך, או את אה שלך, מדי צריכים ללמוד הלכות, גם שלא מדברים כבר לא שונה, ולא מדברים, ולא שומעים לא שונה, ללמוד הלכות, נכון? אבל כבר לא צריכים את זה, כי כן, כי אתה לא תדבר, ואתה לא תשמע, כי אתה אוהב כל יהודי. רק אתה רוצה לשמוע, רק טוב על יהודי, על עם ישראל, רק זה, זה מה שאתה רוצה. רק לשמוע, רק טוב. אז באמת, כמו שאמר, אני ממש חוזר ואומר, באמת, צריכים לראות איך אנו שמעוררים, ממש כולם, כולם צריכים, ממש כל הרבנים, הרבניות, כל המשפיעים, המשפיעות, כולם, מדבר רק מאבת ישראל. אין. הכל חשוב, ודאי כל מצווה חשובה, בכל דבר חשוב. אבל אין. העיקר חסר מן הספר. וזה לא, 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 זה לא יפתור את הבעיה. אם רוצים גאולה, אז רק דבר אחד יכול להביא גאולה. רק שכל אחד יתחיל לדבר מאבת ישראל, ויפיץ החוברות האלה של אבת ישראל, ויתחיל ללמוד את מזמור החוברות, ולקיים כל דבר שכתוב שם. כל אחד יגיד, מה אני יכול לטפל לך תשעה? תעסיק את החוברת אבת ישראל. ותראה, תלמד אותה, אתה תראה שיש לך מה לדבר גם יותר מחצי שעה, כל יום. טוב. ודאי שאנחנו מפנים על המסער, על הכל. פשיטה. על הכל. פרט, מה? ענפות הנפש. ממש, כל כך הרבה אנשים אני שומע שהם בחרדות, בחרדות, בחרדות. כל הרבה אנשים. אז כמו שהתחלתי פה היום לדבר, זה שזה העיקר המלחמה, בין יצרה טוב ליצרה, עצבות או שמחה. לכן כל אחד, משום שאדם יזכה שיהיה לו שמחה תמיד, צריך שיהיה לו אמונה. כי האמונה בנפש זה דבר אחד, בחינה אחת. לכן, מישהו ניגש אליו, עכשיו, וכבוד הרב, יש לו הרדות, אמרתי לו, תגיד אחריי. אמרתי לו, תגיד מה שאני אומר אחריי. תחתי להגיד, מה זה אמונה? חוזר אליי, מה זה אמונה? אמונה, השם בא, תמיד אוהב אותי, תמיד יהיה לי רק טוב, חזרתי איתו 3 פעמים, עוד פעם אמרתי לו, אמונה, השם יתברך, תמיד אוהב אותי, תמיד יהיה לי רק טוב, 3 פעמים. אומר לי, וואי. אמרתי, עכשיו, קח את הדיבור הזה, תרשום אותו טוב. לך, פלא לבקש מהשם, שיהיה לך אמונה. אמונה, השם בך תמיד אוהב אותי, תמיד יהיה לי רק טוב. זה אמונה. אז, בא לך מחשבה של חרדות, חשוב, מה פתאום? רק טוב יהיה לי. פחדים, רק טוב יהיה לי. דאגות, רק טוב יהיה לי. אמונה, רק טוב יהיה לי. מישהי אמרה, ביום 5 אמרה לי, שהיא הייתה לפני 9 שנה בחרדות, ואז היא למדה את הסוף בגן האמונה, אומרת, זהו,
יצא לה כל הפחדים, כל ההדרות. כי כמו שאמרנו, אמונה ושמחה דבר אחד. אמונה בנפש דבר אחד. פשוט, מאוד אמונה, פעל, בקש מה חשבו, תן לי אמונה, וזכור, תמיד תזכור, שהשם ברוך הוא אוהב אותך תמיד, רק טוב יהיה לך, תמיד תזכור. תחזור על זה עוד פעם, עוד פעם. בכותי הלכות כותב שהכלל, שהאדם צריך ליישב דעתו היטב, היטב היטב, כל עת, מה הוא עושה בזה העולם העובר? שיתקרב לתכלית. יתקרב לתכלית. הוא כותב פה, עיקר המניעה, למה אדם לא יכול באמת ליישב דעתו? בגלל שאדם יש לו עצבות, אז אין לו, השמחה זה עולם החירות. עצבות זה, הוא נמצא בגלות. לכן וזה שם יזכה, יש לו נזכה שכל עם ישראל יזכו, שיהיה להם אמונה שלמה, בשמחת חיים, בכל המילהם, אהבת ישראל מסות נפש, אהבת חינם, כל אחד יגיד, מה זה אהבת חינם? פעלה עם ישראל, כל אחד אישה זה אהבת חינם. ואז היא תקן, תשנת חינם. יצאו נזכה וזה שם שכל עם ישראל ידברו רק מאהבת ישראל, וזהו, יאיר העולם, ואור השם, אמן כי יצאו.